גדל למשפחה שהמסלול בה ברור, הוא בנם של יעקב וחני. מגיל מאוד צעיר היה לו חיבור לכדורגל, והוא שיחק במחלקת הנוער של מכבי תל אביב. מאז הוא פיתח קריירה של כדורגלן במשך 17 שנה. היום הוא מככב כבר עונה חמישית בסדרת הדוקו המשפחתית. כתב את המקום הראשון בריאליטי אחר כשורד האחרון. הוא נשוי לידי ויש להם 3 ילדים. ערב טוב, אסי בוזגלו. ערב מצוין. תקשיב, כשאני אמרתי שאתה מגיע, אנשים אמרו לי, אסי מגיע אלייך? אמרתי, כן. עשו לי כבוד שאתה מגיע. הכבוד הוא שלי. כבוד שלי, אתה מבין? זה... אמרו לי, תשמעי, הבאת הבאת. אז תודה שבאת קודם כל. תשמע, אתה כבר שנים רבות לא רק הבן של, או לא רק חלק מהבוזגלוס, אתה כבר די, אתה כבר אסי בפני עצמך, חיכית להגיע למקום הזה? האמת, את יודעת, זה לא הסיק אותי, זה לא היה בראש מעייניי. אני אחד שחי את החיים וטוב לו איפה שהוא נמצא. ואם על הדרך כבר בא איזה עוד תוכנית ריאליטי ו5 עונות בבוזגלוס, ופתאום מכירים יותר את האופי שלי, אז וואלה, וולקאם. האמנת שתזכה? האמת שכן, רואים את התהליך עוד בבוזגלוס הארבעה. אמרתי שאני בא לשחק את המשחק בפול פאוור. ולא להיות איזה ניצב שמשחק עם הלב, נכנס ללב של האנשים ולחכות לחסדים שאני אכנס אליהם בצורה חלקה או בגלל האופי שלי. אמרתי, אני קודם כל בא לשחק את המשחק וללמוד אותו. ועל הדרך, יש לי את הלב, כאילו, אני בן אדם של לב של אנשים, אז כאילו... זה יכול... יצא באופן טבעי. זה יצא באופן טבעי, ואני... ואת יודעת, היום אני רואה את זה, זה כמו סרט נע כזה, שהשילוב בין המשחק לבין הלב, שנכנסתי לאנשים, גם אהוב הקהל, כאילו. נכון. זה, אין כיף כזה. זה, אז אתה ככה גם בחיים? כן, אני בן אדם של לב, אני מאוד רגיש. יש לי 3 ילדים שאני גם החבר הכי טוב שלהם, וגם משתדל לחנך אותם. זה לא תמיד הולך ביחד, כן. אבל אם אני שנייה נשארת איתך, דווקא עם הישרדות, חזרת מהאי, אתה התמודדת עם משבר, זה לא היה פשוט, מה כל כך השפיע עליך, המרחק מהמשפחה, הניתוק? קודם כל, הישרדות זה פורמט הכי קשה שיש. לאו דווקא פיזי, מנטלי. הכל. הכל. פיזי, מנטלי, קשיים, קור, יתושים. רעב. רעב, זה מאוד מאוד קשה, ו... את יודעת, לצלוח את הדבר הזה, זה אפילו נותן לך כזה קצת להרגיש טווס קצת. וזה תענוג אחד גדול. ועוד יותר מעצים את זה שאתה מביא את זה לטלוויזיה, את האופי שלך. כי שם את יודעת, הקליפות מתקלפות, ובסופו של דבר כל אחד יביא את עצמו. ואם יש בך דברים גם לא טובים, זה מוקרן. ואני שמח, כאילו, גם הקטע של אהוב הקהל, זה היה כל כך חשוב לי. לא אגיד יותר מהשחייה, אבל זה בהחלט שווה ערך. כי אז הרגשת שראו אותך באמת. הרגשתי שכאילו העם אמר את דברו. אבל מה עם איזה משבר חווית? שמה? זהו, אז שחזרתי, קודם כל, כשאתה על האי, אתה כל הזמן רוצה את המשפחה, ואת הילדים, ואת האישה, ואת הבית, וההורים, והאחים, והכל, אתה מת לזה. ואז כשהגעתי, היו כמה ימים טובים, ואחרי איזה 10 ימים בערך, הרגשתי שאני רוצה לחזור ללבד. רוצה לברוח, רוצה להיות לבד. שקט. ושקט, כי חזרתי לבלגן. כן, ברור. ועוד פעם, זה מראה כמה... איך המשפחה קיבלה את זה? אשתי לא ידעה מה עובר עליי, כאילו. איך זה יכול להיות? חזרת דווקא יחסית נורמלי, ואחרי זה היא גילתה את הצדדים הפחות נעימים, בוא נגיד את ההשלכות היא גילתה. ואת יודעת, אמרתי לה, לדעתי זה יעבור. כאילו, היא רצתה... זה מראים את הכל גם בבוזגלוס. גם מועד וגם עדי רצו שאני אלך לפסיכולוג. ואמרתי להם, תקשיבו, אני לא צריך שום פסיכולוג, אני צריך את הזמן שלי, ואני מאמין שזה יעבור. וזה עבר. אבל מה היה? מה בפועל היה? את יודעת, היו הרבה מתחים, תראי, אחרי שהיא ראתה את העונה, היא אמרה לי, יו. היא אמרה לי, אני, מה זה מצטערת, אני מסירה בפניך את הכובע, לא האמנתי שזה ככה, ולראות אותך על המסך, ומה שאתה חווה על המסך, אני היום מבינה למה התנהגת ככה. וזה גם סוג של ניצחון, כאילו, אתה מתחיל להבין שוואלה, אתה לא עושה דברים קיצוניים.
אבל היא גם עברה סוג של משבר אחרי זה. כן, עדי גם עברה, והיא הושפזה. היא לקחה על עצמה הרבה. את הילדים, והייתה, יש לה עבודה מאוד קשה בביטוח ישיר, אז הכל היה מין אומס. רוטינה ועומס, והכל היא לקחה עליה, וכשהגעתי, מצאתי את עצמי מטפל בה. וואו. כל שזה היה הפוך, אז היא פתאום שחררה ו... התאשפזה? למה היא התאשפזה? פוסט טראומה. מה? לא ידעו איך להסביר את זה, כאילו. פוסט טראומה? קשישות. די. גמורה היא הייתה, ו... לאט לאט אספנו את השברים, והיום אנחנו... אם היית יודע שזו התוצאה, שאתה ככה זה, והיא ככה זה, היית עושה את זה בכל זאת? אני חושב שמה שהישרדות נתנה לי זה הרבה יותר גדול. גם התובנות, כל הדברים שאתה חווה, ולומד גם להעריך את הקוס מים הזאת שנמצאת פה. אבל זה לא עובר אחרי חודש? אומרים לי תמיד, כן, בהתחלה המקלחת ראשונה, שנייה, שלישית, חמישית, עשירית, אתה כבר נתרגלת עוד הפעם. מי שמעריך את החיים, אז הוא ייקח את הדבר הזה לכל החיים. כן. ואני זוכר מה חוויתי שם ובאיזה עוצמות, אז אני למשל 6 ימים ראשונים, פקד אותנו שם טייפון. וואו. ואין אוכל, ורק גשם, ואין מחסה. איך אפשר לא להעריך אחר כך, כאילו? אבל... המשפט הזה שאמרתי לה, שאני לא אפרוש, שיוציאו אותי רק על אלונקה מפה, זה מה שגרם לי להמשיך, ולהמשיך בכל הכוח. טוב, הצלחת, אבל לפני שאתה שורד, אתה כדורגלן. בוא, אתה חושב שבאמת כל עולם הכדורגל הכין אותך להישרדות? זה גם, זה אימונים, זה כוח סיבולת, זה להילחם, זה לא לוותר, זה... אני חושב שעולם הכדורגל חד משמעית הכין אותי להישרדות. אני לא אגיד לך שכל שחקן חווה את זה, אני דווקא טעמתי את העולם הפחות זוהר בכדורגל, היו לי הרבה על הנות שכר, ועליתי ליגות, ירדתי ליגות, לא הייתי כל הזמן בקצפת, באליפויות, בגביעים, שאני יכול להגיד, עשיתי קריירה יוצאת מן הכלל, אבל אני חושב שגם פה אני שמח בחלקי. אני חושב שעשיתי קריירה 18 שנה, קריירה מאוד מאוד אינטנסיבית, לא ויתרתי, הרבה כדורגלנים שאני מכיר היו בנעליים שלי גם אפילו מבטרים ופורשים, מרימים ידיים. ואני החלטתי להמשיך עד הסוף, ודווקא בסוף הקריירה שלי חוויתי את הדברים הכי יפים שהכדורגל יכול לתת, וזה גם סוג של ניצחון. בטח. אז, אבל גדלת עם אבא בכדורגלן, זה משהו שכאילו מילדות היה מפומפם בבית? לא היה לאן ללכת. כילד גדלתי לאבא שהוא כוכב. וראיתי את העילה סביבו, ואת כל ההרצה, ופתאום אני והאחי הגדול שנולדנו כמו תאומים, כאילו, אנחנו שנינו ילידי 82. תורף, 11 חודשים. כן, באותה שנה. שנינו 82, זה נדיר. ופתאום אתה מוצא את עצמך, כל היום מפוצץ את הבית עם כדורים. וואי, וואי, מסכנה אמא שלך. כן, עד שהיא באתה אותנו למגרש כדורגל. היא זאת שלקחה אותנו, כאילו, אבא שלי לא בא ודחף, כמו שכל אחד היה יכול לדמיין. אמא שלי דווקא זאת שראתה יש פוטנציאל? שאנחנו כל הזמן משחקים, אז בואו ניקח אותם לקבוצה, וזהו. ובגיל 6 זה קרה. בגיל 6 התחלת לשחק? וואו. גיל 6, וזה אינטנסיבי, ואתה לומד לאהוב את זה. יש הרבה כדורגלנים גם שלא אוהבים את המשחק. נכון. הם מתפרנסים מזה. תדבר איתם על כדורגל, יגידו לך, שמע, שמע, יש היום אימון, עזוב, אל דבר איתי עד האימון. כאילו... ואתה לא כזה, אתה אוהב את הכדורגל? אני אוהב את, את החדר הלבשה, את הכדורגל, את המשחק, את הדשא, את הריח. אתה צופה גם במשחקים, אתה כאילו מגיעים אליך הביתה, תמיד יש איזה ערוץ כדורגל, משחק כדורגל, משהו כדורגל, או לאו דווקא? זהו שלא. כי אשתך אולי קצת... כל זמן, לא, כל זמן שהתעסקתי בזה, זה היה סבבה. היום אני רואה את הכדורגל שלנו ו... בעס. מתבאס מאוד, הכדורגל הולך אחורה, מלא מלא בעלי אינטרס, וזה מדכא אותי. כאילו, יש לי גם היום המון מה לתת מבחינה מקצועית, ואני מרגיש... אני בטוחה שהיו רוצים. כן, ואני מרגיש שעד שלא מנקים את השולחן מכל האנשים האלה, אתה לא יכול לחזור, אתה לא יכול לבוא ולתת מה שאתה יודע, וגם ליישם. אבל לפעמים להילחם הרבה יותר קל כשאתה בתוך מערכת מאשר מחוץ למערכת. נכון, אבל אני לא רוצה להילחם. נלחמתי ככדורגלן. מספיק, אתה אומר. אהו, אכלס. כן, היום אני יודע שמי שרוצה את אסי בידע המקצועי, הוא יכול לקבל אותו, אבל שיהיה הכל מקצועי גרידה.
איזה בית גדלת בירושלים? בית חם, אוהב, מפנק. אומנם לא דירת פאר. פינוקים זה מהלב. היו גם מצבים שגרנו כל המשפחה בשניים וחצי חדרים. אבל זאת ילדות שאני חושב שלא הייתי מתחלף עם אף אחד. כן, שמחה, משפחתי. הכל אותנטי, הכל אהבה אמיתית, חום אמיתי גם. היום קשה למצוא את זה, לדעתי. זה נכון, כך נכון, זה עצוב. גם התחלת לעבוד בגיל מאוד צעיר, אתה ואחיך, נכון? מה הייתה העבודה הראשונה ובאיזה גיל? האמת, בגיל 7-8. 7-8? כן. שטפנו מכוניות במרכז גדול. המסחרי פה בירושלים. גדול. וגם לא שאלנו את האנשים אם רוצים שטיפה. מהמציקים, באים שוטפים. הם היו נכנסים לסופר, זו רחבה כזאת גדולה. ואנחנו היינו מתחילים לנקות. ואז כשהם חוזרים, הם רואים את האוטו נקי, אז כאילו הם נותנים גם כמה שהם רוצים. יפה. יכול להיות 5 שקלים, יכול להיות 2 שקלים, יכול להיות 10 שקלים. יכול להיות גם כלום. יכול להיות גם כלום. הייתם אומרים משהו לאלה של הכלום? אבל מספיק שכילד הייתי חוזר עם איזה 30-40 שקל הביתה, וזה היה המון אז, אז כאילו הייתי גאה. וההורים מה? סמכו, פרגנו? היום לא יודעת אם זה היה עובר. נכון, היום זה לא היה עובר. אבל ההורים פרגנו, ואת יודעת מה? הלוואי וכן זה היה עובר היום, כי ברור. אין הערכה היום לכלום. לכלי, ברור. והכל בעל מוכן, ואתה רוצה גם לתת, תראי, אני יכול לתת לילד שלי הכל. זה לא טוב. וזהו, ומצד שני זה לא טוב, אבל עכשיו מה תגיד לו, לך תעבוד בגיל 9? לא, 9, לא, 9 הוא יכול לעשות דברים מסוימים בבית, כן? בבית כן. אז הוא יכול, בבית אני מבקש. אפשר גם לעשות. אני תמיד אומר שלא, זה תשובה מדהימה. כן. זה מה שאומרים לך? אני אומר להם לא, כדי שילמדו גם לקבל את הלא. ברור. חשבתי שהם אומרים לך לא, כשאתה אומר להם לסדר. לא, לא. אני הרבה פעמים, עם זה שאני חבר טוב מאוד שלהם, אני גם חייב לחנך, ואני בכובע הזה גם. בטח. וכן, לא מי המחנך בבית, אתה או אשתך? אשתי הרגשה שאשתך. לא, לא. לא? כן, מה אתה אומר? אני. כן. אני המחנך. יש לך שני בנים ובת? מישהו בכיוון הכדורגל, משהו? שני הבנים. שני הבנים? בכיוון הכדורגל, אבל אני לא אלחץ. לא, אין מה ללחוץ. גם עם הקורונה הזאת. בכלל, בלבל את הכל. בלבל את הכל, והשנה לא רשמתי אותם, ובשנה הבאה בעזרת השם כן אני ארשום אותם. אתה רוצה שהם יהיו שם? אפילו כל מה שאתה חווית? אני רוצה לרשום אותם, כי אני חושב שזה מסגרת מדהימה לילדים. לאו דווקא מקצועית, מסגרת כחוג טוב. צאו מהאייפד ומהפלאפון רגע, ותעשו ספורט, ותלמדו להתאקלם עם 23-4 שחקנים. וכל אחד יש לו את המקום שלו, ואתה לומד להסתדר, ואתה מקבל הוראות ממאמן, ואתה לומד לכבד. אני חושב שיש בזה דבר מדהים, אבל את יודעת, לא ילחץ. כלומר, אם הילד יבוא ויגיד, אבא, לא בא לי כדורגל, אז זה לא יהיה כדורגל. ברור. מעניין. טוב, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו כבר חוזרים, תישארו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, נמצא איתי אסי בוזגלו. אתה גדלת בבית 4 גברים, כולם ככה בכדורגל וזה, ותחרות וזה? אינטריגות? תחרות ספורטיבית, ספורטיבית כל הזמן. כל אחד רוצה להיות הכי טוב, כל אחד רוצה שהכיתה שלו תנצח. אני חושב שזה מבורך, אבל זה תחרות לצד פרגון. כלומר, אנחנו לא אותם קבוצות כל הזמן, וכל אחד רוצה שאח שלו יצליח כמה ש... הייתם הולכים למשחקים, רואים וזה. כן. פרגנים, צועקים, וואי. פרגנים, שמחים, עצובים לפעמים. כן, ברור. יש בכדורגל הכל, אבל הפרגון הוא באמת שכל אחד מאיתנו יצליח כמה שיותר גבוה, שיגיע הכי גבוה שאפשר. ומבחינת התחרות זה סבבה, זה כאילו כל אחד דוחף את השני לקצה. וואו. כן. אצלך בבית זה גם ככה או פחות? אצלי הם התחילו אחים. עכשיו. בני כמה הם? בני 9 ו-6. כן, עוד קטן. הם מתחילים עכשיו להרגיש מה זה תחרות, וכשאחד מנצח השני בוכה, ואני שם כדי... לאזן את הכל. לאזן. זה חשוב. אוטוטו עולה העונה 5th של הבוזגלוס. נכון. מדהים. תקשיב, אין הרבה דברים ששורדים בטלוויזיה כל כך הרבה זמן. כן, סימן שאנחנו עושים משהו נכון. אני חושב שזאת תוכנית שיש בה הכל.
הכל גם על השולחן. אין, קודם כל זה לא מתועס, זה לא מתוסרט, אף אחד לא אומר לך מה להגיד ומה לעשות. כלום. באים כלום. ככה, זהו, יאללה. כלום. יש נושא. יש נושא וזהו. יש נושא וזהו, ואנחנו מדברים על הנושא, ויש המון פן, והרבה דרמה, והצבים, והחיים האמיתיים, הכל אותנטי. אבל אין איזה רגע שאתה אומר, די, אני לא רוצה יותר טלוויזיה בתוך הבית שלי? האמת שזה כל כך לא מפריע לי. את לא מאמינה, זה כאילו, זה כל כך טבעי לנו. אם זה היה עכשיו לקום וללכת, ומה עכשיו עוד פעם מצלמות, אז לא היינו שם. בגלל שזה בנוחות בבית. זה בנוחות, לא, זה גם לא בבית, את יודעת, זה בכל מקום, בכל מה שאנחנו עושים, הדברים החשובים שאנחנו עושים, אבל זה כל כך טבעי לנו, בהתחלה מאוד חששנו מהמצלמות, את יודעת, עדיין, אתה כדורגלן וזה, אבל אתה במגרש. כן, ברור, זה משהו אחר לגמרי. ופה פתאום, לכל דבר קטן, שמים לב. בטח. ואני יכול להגיד לך שהיום, בלי מצלמה, קשה לי לדבר כאילו. די! כן, אני... יואו, זה מטורף. זה חלק ממני, זה פשוט חלק ממני. מה אתה אומר? וזה... אני גם חושב שזה... בסדרה הזאת אפשר לראות הכל. בהתחלה חשבו שזה סדרה רק לספורט וכדורגלנים, והיום... תקשיבי, זה לכולם. זה לכולם. ברור. וזה גם בין הסדרות הכי נצפות. מדהים. וזה תענוג, זה כיף. באמת כיף. באמת אפשר לראות בתוכנית שיש לך את הצד הזה, באמת שהוא מאוד חזק וזה וזה, אבל יש גם צד מאוד רגיש, מאוד רגיש למשפחה, מאוד רגיש, תמיד היית כזה? כן, שמו לי, מה זה שמו לי? לקחתי את הכובע של ה... אני הילד המחבר, כאילו, אני אדאג ש... שיהיה מסיבת רווקים לאבא שלי, כי הוא התחתן בשנית, זה היה גם מצחיק. ואני אדאג שכולם ייפגשו, ואני אדאג לפיקניק, ואני אעשה את הכל. והיום זה קצת טיפה יותר שונה, כי יש לי המון המון על הראש, גם, את יודעת... עסקים, עניינים. גם עסקים, גם הישרדות, שתי הפקות, הישרדות, אבו זגלוס, עסקים. פתאום נכנסתי לעשייה ולחצים, וזה מבורך. אבל אני לא רוצה לשכוח את הצד הזה של המחבר, כי אני שם. בטח, זה צד חשוב. ומה זה הרגיש? איפה הרגישות הזאת באה לידי ביטוי? אני בכלל חושב שאנחנו משפחה של אנשים מאוד מאוד רגישים. נכון. כאילו, בהתחלה אומרים בוזגלו, אז כאילו, השינוי שגם האנשים עשו בחוץ, וגם המשפחה, דעות קדומות, התמודדנו עם המון דעות קדומות, בוזגלויים של פעם, של היו הרבה ביקורות, לא יודעים לחבר משפט וכל מיני דברים כאלה, ופתאום לראות שאנשים רק מחפשים לראות אותנו על המסך, וכמה שיותר מדברים, ובכל מקום, אני יכול להגיד לך היום, מבקשים אותי למלא מלא רעיונות, ואני המון מסרב בנימוס. אני מתרגשת. ואתה לא יכול גם לעשות הכל, כאילו. ברור. יש גם מיתוג ומיצוב, והיום אנחנו, את יודעת, קוצרים פירות עם הבוזגלוס. אבל זה לא היה ככה תמיד, אה? זה התחיל ממש עם ביקורות. וואו. ופיתחנו אור של פיל, כמו שאנחנו יודעים, הכדורגל עוד. מתמודדים ביקורות, זה, אני חושב שזה קשה אלף. קשה מאוד. אלף בית, אני חושב. כל בן אדם שיודע להתמודד עם ביקורת, לא משנה באיזה מקצוע, אחר כך החיים שלו יהיו הרבה יותר פשוטים. והיום אנחנו שם, כולם. ואיך אתה מצליח לגדל ילדים בדור של היום? יש לך ילדה מתבגרת, יש לה אושיית רשת בפני עצמה, יש לה מעל 100,000 עוקבים, זה מטורף, באינסטגרם. איך עושים את כל? אתה לא דואג? איך אתה שומר? קודם כל אני דואג מאוד, ואני מעד על הדופק. והיום, אפשר להגיד גם שאני פרימיטיבי איתה. היא בת 14. יש לי את הקוד אינסטגרם שלה. אני מעד על הדופק, כי אני מעדיף שיגידו לי היום שאני פרימיטיבי. מה זה אומר פרימיטיבי? פרימיטיבי זה אחד שדואג שהכל יהיה מתוקתק. אהבתי איך בררת מילה? כן, שני. חשב מה הוא אומר. אני רואה מה הולך בחוץ. טורף. ובאמת... יש תמונות, אמא, היא מראה לך תמונות, היא אומרת, אבא, זה עובר, זה לא עובר. בקשת אישור. אה, יופי, מצוין. על התמונות. מצוין. בהתחלה, את יודעת, בהתחלה היא לא ביקשה אישור, והעלתה תמונה, ואמרתי, את מורידה את זה עכשיו. ואני חושב שזה החובה שלנו, במיוחד מה שהולך היום בחוץ, הכל פרוץ, הכל מפחיד. ממש. ואין לי בעיה שיגידו לי, היום אתה קצת פרימיטיבי, אבל זה לא פרימיטיבי, זה היום הורים הבינו שאין ברירה. אני רוצה להגיד לך שזה פרימיטיבי. כן? למה?
כי פעם זה היה ככה. היום אנשים ליברליים, פתאום אני רואה את חברים שלי, מה תן לה, היא כבר גדולה, ואם לא היא תעשה מאחורי הגב, הלו. איזה מאחורי הגב? אני בגיל 17, אבא שלי היה מרים אותי עם העיניים לחדר, כאילו, איפה אתם חיים? אז אני מעדיף להיות כזה. 100%. ואחר כך לא לפקוט, ויגידו, וואו, קרה ככה וככה, לא? ואיך היא מקבלת את זה? היא בטח אוהבת את זה, ילדים אוהבים גבולות. אז זהו, שאני החבר הכי טוב שלה, והיא משתפת אותי בהכל, והיא יודעת שאני גם רוצה לטובתה. לפעמים יש לנו קצת, את יודעת, ויכוחים חמודים, עד גבול מסוים. אני חייב להציב גבול. ברור. אבל כן, אני, איפה שצריך לשחרר, אני משחרר. לא הרבה, אבל משחרר. יפה, אהבתי, אני ממש שמחה לשמוע את זה. סוף סוף מישהו מדבר חינוך, יאללה. אני חושב שזה חובה. ברור. עם הקטנים אני קצת יותר משוחרר, חייב להגיד את האמת. אז עדי תופסת שם, אשתך תופסת שם. זה בנים, כאילו, יותר קל. לא נכון. יש לי 6 ילדים, 4 בנים, 2 בנות. לא יכולה להגיד שזה יותר קל. הבנות באיזה גיל? הקטנות, א' וב'. חכי. כן, חכי, עליה. זהו, תקשיבי, שלי עולה לט'. וואי וואי, לא, שמה, הילדות שלי בחינוך דוסי, זה לא, כל מה שאתה מדבר זה בכלל לא, אין טלפונים, אין כלום, זה לא, אנחנו בעולם אחר. נכון. אתה פרימיטיבי? אנחנו פרימיטיבים. זה פרימיטיבי. נכון, נכון. אבל אני יכול להגיד לך שהיא יושבת לידי, וזה מרגיש כאילו אני יושב עם עדי. זה קטע, אה? קטע, אני מסתובב איתה. היא גם ממש דומה לה. שהיא אחותי הקטנה. יו, איזה קטעים. נראה לי שהיא דומה לי. כן? אבל היא בצבעים שלה, אז כולם מתבלבלים. הבנתי, אבל התווים זה שלך? התווים זה שלי, כן. אני חייבת להגיד שיש שאומרי שהיא ממש קופי אשתך. אבל אני לא יודעת, לא, לא, אני צריכה לבחון את זה יותר. כן, אני אבחן את זה. כולם מתבלבלים, זה בסדר. כן. איך אתה נשוי מלא שנים, איך בעצם הכרת את אשתך? יש שם סיפור נורא חמוד, אני אוהב את הסיפור הזה. כן, האמת, שיחקתי ברעננה. כן. וגיסה של אשתי, שיחקתי בקבוצה, ואז הוא אמר לי, תשמע, אני מתחתן עוד איזה שבועיים, שלושה, הייתי רוצה שתכיר את אחותה של אשתי. ובאותו ערב זה היה הזוי, כי היא באה עם הוגה על הראש. מה זה הוגה? קורא כאילו? לא, כל התסרוקות האלה, אני קורא לזה הוגה. כל הטלטלים האלה וה... שזה מורן וזה אוקיי. וממש לא אהבתי. וכשבאתי לאימון אחרי, אמרתי לו, מה? אמרתי לו, איתה רצית שאני, כאילו, שאני אכיר אותה? הוא אמר לי, כן, מה? אמרתי לו, תגיד לי, מה זה? זה לא מתחבר לי בכלל. ובאותו ערב הכרתי איזה 5 בנות, ולקחתי טלפונים, וכשהתקשרתי, לקחתי את הטלפון של בת דודה שלה. וכשהתקשרתי אליה, אחרי איזה 5-6 ימים, עדי הייתה אצלה. אז היא אמרה לי, עדי פה, אתה רוצה לדבר איתה? ועדי הזמינה את עצמה אליי באותו יום הביתה. גדול. הניעה את האוטו, אמרה לי, אני בא. אמרתי, לא, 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 אני לפני משחק. לא מעניין אותי, אני בא. והיא באה עם קפקפים ואבו אגלה, ואיזה מעיל של אנץ כזה. טוב, אני אומר לה, תגידי, עד זו שהיית... עם ההוגה על הראש? כן, משהו פה לא מסתדר לי. ואחרי איזה שבוע אמרתי לאמא שלי שהיא תהיה אשתי. ובן כמה היית? הייתי בן... בחתונה הייתי בן 23, כשהכרתי אותה 21. מדהים, והיא הייתה בת 17 וחצי. כן. מדהים, איזה יופי, ילדה, מקסים. ילדה, באמת. ככה כאילו... צריך להתחתן, הכי טוב. כן, אה? הכי טוב. תשמעי גם, את יודעת, אני בדיוק התחלתי קריירה של כדורגל, ואני צריך את היציבות שלי. היא לא הבינה בהתחלה מה זה לא לצאת ביום שישי, כאילו. אין דבר כזה, מה? זה ראשון, משחק. זה משחק. ואמרה לי, מה זה אמיתי? זה כן. והיו, היו, היו קשיים, אין ספק, את יודעת. אבא שלי גם זה אחד שאוהב להגיע שעתיים לפני משחק, ויש לו 4 ילדים רק. אז תחשבי שעתיים, ועכשיו אם יוצאים, אז אין לה רישיון, אז היא צריכה לבוא עם אבא שלי, והייתה מהבוקר, כל המשחקים, ולפני הזמן, היו לנו הרבה ריבים על זה, אבל בסוף מתרגלים. בסוף מתרגלים, אה? אין ברירה. אמרת שהיה לך חלום לזכות במיליון ולקנות בית? קורה? כן. עשיתי כל מיני מהלכים, ברור שהבית עוד לפניי, אבל אני חושב שעשיתי דברים שהם מאוד מאוד טובים, גם בתחום הנדלן. השקעתי במגרש עם קבוצת פרופרטים, במגרש בחדרה, שזה גם דירות, גם מתחם עסקים, משרדים, הולך להיות מטורף שם. וגם באוטוטו, כולם ידעו שאני אכנס לאיזה עסק מסוים. אוקיי. אני פשוט מנוע מלדבר על זה עכשיו, אבל
באמת. ושיהיה בהצלחה, בעזרת כולם השם. כולם ידעו, בעזרת השם, תודה. שיצליח לך מה שזה לא יהיה. איפה אתה רואה את עצמך עוד 5 שנים? וואו, קודם כל עולם העסקים מאוד מאוד קורץ לי, ואני כל הזמן מחפש את הדבר הבא הזה כדי לגדול איתו אפילו. ווואלה, אולי גם להרחיב את המשפחה. בטח. בסוף זה העניין. בסוף זה העניין. בסוף זה האושר. אני מסכים איתך, ואני מבחינתי כמה שיותר יותר טוב. תביא לה עזרה והיא תסכים. את עדי צריך קצת... עזרה. יש לה צריכה עזרה. יודעת שיש לה עזרה, זה בסדר. זה לא הכל, עכשיו אתה... יש עזרה, יש תמיכה, יש עוזרת, יש זה, זה מרגיע את העניינים. את מבינה על מה את דברת. אני מבינה בדיוק על מה. אני דבר עצמו חלי, עזרתי לעוד כמה ככה. נדבק בך הכינוי הזה, השייך, מה אתה שייך כאילו? האמת שלא. סתם נדבק לך. נדבק בי, כי את יודעת, יש לשייך כמה קונוטציות. יש שלילי, יש חיובית, ו... בהתחלה לא קיבלתי את זה, כי חשבתי כאילו, מה זה שייך? אחד שלא עושה כלום, זה לא אני, כאילו, אני אחד שעושה. מה התפקידים שלך בבית, נגיד? לא, היום אני קצת פחות. היום אני שייך. היום, תקשיבי, עדי כאילו מצדיקה את התואר הזה, כאילו, שהדביקו לי. היא משחררת ממני, כאילו. הבנתי. אז אני אומר, כאילו, אני קוצץ ציפורניים לילדים, מוריד את הזבל, מפנה. בסדר. כן, את יודעת. מנקה קצת. מנקה פחות. פחות. נגיד אם תביא לי שואב, בכיף. ירוץ עליו בבית. אני אעשה, כן. את הדברים הכלילים ואת הדברים שכאילו קשה מאוד לנשים לעשות בקטע של משקל, כן. של כבדות. להרים כבד, דברים כבדים וזה. להרים דברים, אז אני עושה. וזהו, את יודעת. לא מבשל, ארוחת ערב, משהו פה, שם, טוסט. טוסט, כן. טוסט, זה משהו, עודד לא עושה גם טוסט, אתה רואה? בטוח. כבר אתה יכול להגיד, שמי, אני שמעתי אותנו שלא עושה טוסט, אני עושה טוסט, אני יותר טוב. יפה. ועוד, לפני שטסתי להישרדות, הייתי עושה הרבה יותר דברים, כבר פסטה הייתי מכין, אבל היום כבר ויתרתי, כאילו, היא שחררה. בקפסטה לסיר. אם כבר יש לי שייך בבית, אז שיהיה. עד הסוף. אסי, תודה רבה. באמת תודה שבאת, נהניתי מאוד. תודה לך, ממש כיף היה. שמור על עצמך ככה, אין, הכל יהיה טוב, אתה במקום הנכון ממש. תודה. ותודה רבה לכם גם שצפיתם בנו, ושיהיה לכם לילה טוב.